אביבה דדון, תאריך לידה? 11 לאוגוסט 38, באיזה גיל עלית לישראל? בגיל 20 כמעט. ומאיזו מדינה? מגפסה, ועלינו לתוניס, ומתוניס לישראל. מתוניסיה. כן. אוקיי, בואי נתחיל לדבר קצת על המשפחה. אבא, אמא, סבא, סבתא, אחים, אחיות, במה הם עבדו, חוויות שאת זוכרת. אבא שלי היה סוכן, כאילו, והיה עשיר מאוד מאוד מאוד, שהיו קוראים לו שייח בכלל, לא היו קוראים לו אליהו. ואחרי המלחמה, כל הרכוש שלו הלך, לקחו לו הערבים, והוא קיבל שיתוק. כשבאו הגרמנים, אני זוכרת כאילו היה אתמול, שנכנסו הגרמנים אלינו הביתה, אז שאלו אותו איפה הרכוש, איפה הכסף, איפה הכל, אמר להם אין לי כלום. אז קשרו אותו ככה, וירד על 4. מאז עד שיום שנפטר. רק דיבר איתי פעם אחת, שלא יודעת, אמרתי לו בוא תשמור על אבא. אז הוא אומר לי, אח שלי, הוא אומר לי, לא, אני לא יכול, עכשיו אני הולך לשחק. היה 2 פחות ממני. אז הוא נתן לי מכה ככה לכתף, אומר לי, את לא מתביישת, יש לך אח אחד, ואת מקללת אותו. זה המילה היחידה. 10 שנים לא שמענו ממנו מילה. חוץ מה שלשתות, כאילו הוא עושה ככה, או משהו כזה. עד שנפטר. את יכולה לספר לנו על אמא? אמא היא הייתה הרבה יותר צעירה מאבא שלי. הוא היה בן 60, היא הייתה בת 20 שהתחתנה. אז הביאה אני הראשונה, אח שלי השני, אחרי 2, ואחרי 2 הביאה עוד בת, אחרי 2 הביאה עוד בת. אבל לא היה חוסר אוכל לילדים, והיא הייתה עובדת, אז לא היה לה חלב, אז נפטרו ממחלות, כאילו, היה טיפוס, היה זה, היה חצבת, היה כל מיני מחלות לילדים, ולא היה טיפול כמו שצריך, טיפול צריך כסף בשביל זה, ולאמא שלי לא היה כסף. אז מה שהחלטת לטפל בבית טיפלה, ומה שלא, לא הייתה, אז הם נפטרו, 2 הבנות. כן, ונשארתי אני ואחי. ונשארתם אח ואחות? אח ואחות. הבנתי. אמא עבדה? אמרת שהיא עבדה? היא עבדה, כן, הרבה שנים. הייתה עושה כביסות לאנשים, הייתה מנקה בתים. הבנתי. את זוכרת קצת חוויות מהאח, או עם אחיך, משחקים? כן, אבל הוא היה יותר, איך אומרים, עם גולות ועם כל מיני דברים. היה קונה ספרים של ילדים, כאילו, כמו חוברת כזו. הוא לא היה, גם ללימודים הוא לא כל כך הצליח. ובמה את אהבת לשחק? אני לא שיחקתי. לא שיחקתי. לא שיחקתי. טיפלתי כל הזמן באבא שלי, הייתי כל הזמן יושבת על ידו, בגלל שהוא לא יכול לדבר, אז אני צריכה להיות איתו בשביל, אפילו את הבית ספר הפסקתי. ברגע שאבא נפגע, עזבת את הלימודים? כן. טוב, נדבר עוד על אבא, כי אני רוצה לשמוע יותר. וסבא וסבתא? את זוכרת קצת לסבא? אני לא מכירה, לא. סבתא ולא סבא. לא, משני הצדדים. הבנתי. אני רוצה לשמוע ממך קצת קודם כל על הבית. הבית שבו גדלתי היה 2 קומות, כאילו קומה למעלה, קומה למטה.
והיינו מזכירים למעלה, לכלות, לזוג כאילו צעיר. וגם היה לנו בבית למטה, היו לנו כמה חדרים, שם מזכירים בחדרים, לא בבית. אז הייתה איזו כלה שהיא הייתה, אני חושבת, חודש או חודשיים מאז שהתחתנה. אז מתי שנכנסו הגרמנים, היה לה ארון כזה עם מגירות. אז היא פתחו את המגירות, לקחו את הבגדים, היו עוד עם הסרטים שלהם, אפילו עוד לא פתחה אותם. ואני בתוך ילדה קטנה ראיתי שמה שעשו לאבא, חשבתי שזה רגיל. אז נכנסתי לחדר, ישבתי ברצפה והתחלתי לאכול את השקדים, לשבור את השקדים ולאכול. אז אמא שלי נכנסה, אמרה לי, זה הזמן עכשיו, זה הזמן. וזה מה שאני זוכרת. והייתה חצר לבית? זה לא ממש חצר, זה ריבוע קטן, לא גדול. והיו חדרים. איפה ישנתם? את ישנת בחדר לבד? לא, ישנתי עם ההורים. עם ההורים. כולם יחד באותו חדר? כולנו באותו חדר. ואיפה הייתם אוכלים? בחוץ, כאילו בחצר. בחצר. חצר כאילו עם תקרה, לא, זה לא חצר, רק חלונות מסביב. אני רוצה עכשיו לשאול על השכונה. זו הייתה שכונה יהודית, מעורבת? מעורבת. מי גר שם? איזה אנשים? ערבים, גם אנשים, יש כאלה בכלל שנפטרו, כבר לא נמצאים. וחלק בעלי ישראל. צרפתים לא גרו בשכונה הזו? לא. אבל דיברנו צרפתית, בגלל שלמדתי בבית ספר, גם אני. ומי היו החברים שלך בשכונה? כמעט ולא. חוץ מה שהיו לי בן ושני בנות בתוך, כאילו מהבית ספר. תראה, היה לנו קשה מאוד. ההורים לא נותנים לנו לצאת לאן שאנחנו רוצים. זה מקפידים. ואם אני הולכת, כאילו, לא נוסעים, אני הולכת לאיזה חברה או משהו כזה, אמא שלי באה לקחת אותי מאצלה. לא נותנים לנו לצאת לבד. למה זה היה ככה? לא יודעת. פחדו שמשהו יקרה? כן. היו חברים לא יהודים? לך? לא. איזה שפה דיברו בבית? בבית דיברנו ערבית, ואני מדברת גם צרפתית. ותספרי לי קצת על הבית ספר, איפה למדת עד שהפסקת? בית ספר, כאילו, לאליאנס. כן. ושם... למדתי שם עד כיתה, גיל 8-9. אמרתי לך, אחרי שבאו הגרמנים ואבא שלי היה ככה, אמא שלי הייתה צריכה לצאת לעבודה. אז הייתי יושבת עם אבא. ובבית ספר למדתם בצרפתית? צרפתית, כן. היה גם שיעור אחד ערבית, אבל אני לא נכנסתי. עשיתי תפירה, כאילו לימודים תפירה. ועברית? לא. לא למדו? לא. אחר כך בתוניס למדנו עברית, שיעורי ערב. אני ובעלי, כאילו. זה כבר חשבתם על העלייה בשלב הזה? על העלייה לישראל? תמיד יש את המחשבה הזאת, אבל לא תמיד ישרו לכולם. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשמוע קצת על הקהילה. איזה אוכל היה בבית, מנהגים מיוחדים שהיו לכם, איך התלבשתם. נתחיל מהאוכל. לאוכל, היה לנו תמיד הקוסקוס, ערב שבת, חגים, הכל. זה המאכל שכולם עושים אותו. כל מיני מאכלים, כאילו, לא משהו מיוחד. זהו, גם בחגים, גם בשבתות, גם באירוע, מכינים את הקוסקוס. איך היו עושים את הקוסקוס? איפה היו מכינים אותו? בבית, בבית. מכינים, עושים סולת עם מים וזה, אבל לא כמו פה, קונים אותו מוכן. יש לי נינה, אז סבתא שלה עושה לה קוסקוס, היא קונה, היא לא יודעת לעשות. והיו כל יום שישי, כאילו,
מאז שהיה המקרה הזה, אז לא עשיתי. אז היא אומרת לה, אגם, תאכלי. אז היא אומרת לה, זה לא טעים כמו של סבתא. אני מאמין. את יכולה לספר לנו קצת על מאכלים שאת זוכרת? שמות של אוכל, לספר לנו קצת. אני זוכרת בחילה, זה סלק שמתגנים אותו עם שמן, עד שזה כאילו נהיה שחור, ועושים לו אותו ככה עם מזלג או משהו כזה. פה עכשיו יש את המיקסר, אבל... וזה היה מאכל על כל דבר, אם זה ברית, אם זה שבת, אם זה חג, תמיד. כולם עושים את זה. עם בשר ועם עוף וקציצות. זה המאכל כאילו הפופולרי אצל כולם. אתה יודע שערב שבת כולם אוכלים קוסקוס עם הבחילה ועם... הבנתי. איך התלבשו? איך התלבשתם? רגיל כמו כולם. מודרני יותר? לא. ההורים, אמא שלי וחמותי התלבשו גבי זית. כאילו, עם בגד כזה, שכמו זה, כאילו שמים אותו, ומתחתו יש איזה, לא קומבינזון, אלא חולצה עם שרוולים עד לפה. וזהו, אבל אנחנו לבשנו רגיל שמלות ולא מכנסיים. רק שמלות, חציות, וזהו. אז יותר היית אומרת סגנון צרפתי? כן. ואמא... לא, אמא שלי וחמותי גם כן לבשו, כאילו, גבי זין, כאילו. וחמותי עד שבאנו לארץ היא לבשה ככה. זה יותר סגנון מוסלמי אפשר לומר? משהו כזה. הבנתי. אני רוצה לשאול קצת על מנהגים מיוחדים או אירועים מיוחדים של הקהילה. את זוכרת קצת דברים שהיו עושים בשכונה, אירועים? יש לנו מנהג, כאילו, קוראים סעודה טיטרו, בטיטרו. כן. אז מכינים, אבא שלי היה מכין לכל הקהילה, ואפילו שהיה חולה, אמא שלי הייתה מכינה את זה. יש מין סיר כזה גדול, שעל פחם, קמים כאילו משעה 1, 2 לפנות בוקר, בשביל לבשל תפולים. ועושים ביצים קשות ותפוחי האדמה קשות, כאילו מבושלת, ונותנים לכל בן, מי שיש לו בנים, אז הוא בא, לא קונה, אלא מביא כמה הוא רוצה כסף, בשביל, כאילו, זה לבית הכנסת. ואת כל מה שנשאר, בערב היא עושה, אמא שלי עושה מעקודה כזו, בשתדע. ולוקחים את הכל לבית הכנסת. אבל אלה באים אנשים, מי שיש לו בן או 2, בא לוקח את המנות כמה שלבן. דווקא לבנים, לא לבנות? לא, זה מיוחד לבנים. הבנתי. ומה בעצם, למה עושים את סעודת יתרו? יודעת להגיד לי? אני לא יודעת למה, אבל מתי שהגעתי פה לארץ אומרים זה יתרו וזה ערבי בכלל. מעניין. כן. יש עוד איזה אירוע כזה דומה שאת זוכרת, או מנהגים מסוימים? לא, חגים כמו כולם עושים את החגים הרגילים, פסח, כיפור. כבר נדבר על שבת וחג באמת. אז אני רוצה שתתארי לי איך נראית שבת. מה עושים בערב שבת, בשבת בבוקר? בערב שבת עושים קוסקוס, כולם, בלי יוצא מן הכלל. ביום שבת אין מלאכה ואין שום דבר, מהבית לא יוצאים. הגברים הולכים לבית הכנסת וחוזרים וזהו. היו מגיעים אליכם אורחים בשבתות, או שאתם הייתם מתארחים? לא. כל אחד בבית שלו. רק מה שיש בשכונה, כאילו, רואים אותם או משהו כזה. והיו בתי כנסת בשכונה? כן. הרבה? הרבה בתי כנסת. כמעט בכל שכונה 2, 3. הבנתי. אז בואי נדבר באמת על חגים. פסח, סוכות, ראש השנה, יום כיפור.
יכולה ככה איזה חג מעניין לספר לנו? בכיפור שוחטים עופות בבית. כאילו לא אין שם משחטה או משהו כזה. וסוכות, הערבי הזה שלקח את כל התכשיטים, היה מביא לנו דקלים ועלים של זה, כל מיני רימונים, כל מיני דברים. בשביל לקשט? כן, אז הייתם בונים סוכה. בטח, חייב לכולם, אחד. איפה בונים את הסוכה? בתוך הבית, למקום איפה שאין גג. הבנתי. מה לגבי פסח? הייתם מכינים מצות לבד, קונים? לא, היינו קונים. קונים. כן. ואיך נראות ההכנות לפסח? מתי מתחילים להתכונן? חודש לפני, מפורים. איך מתכוננים? יכולה לספר לנו קצת? קודם כל הבית הפוך. מוציאים את כל הדברים וצובעים. אנחנו היינו, הגבר כאילו היה צובע. ומנקים את כל הבית, ומיום שמתחילים לנקות, החדר הזה לא נוגעים בו, עד ערב פסח. כן, היה קשה מאוד. את עזרת בתור ילדה קטנה? לא. אמא הייתה אחראית? אמא והייתה מביאה מישהי, כאילו, משלמת לה, והייתה עוזרת לה. הבנתי. אני את השיגעון הזה הייתי עושה כשבאתי לארץ. עד עכשיו יש לי את השיגעון הזה. יש עוד איזה חג מעניין? שבועות או פורים או ראש השנה? שבועות למשל, אנחנו אוכלים חלבי, אמא שלי עושה קוסקוס עם חלב, וחימה טריה, אבל לא... ופולים טריים, ירוקים. אז זה יומיים של עבודה נונסטופ. איך מתלבשים בחגים? יש בגדים מיוחדים? לבן, בגדים. לחגים אנחנו קונים בגדים. לא קונים ככה כל יום או כל שבוע. הבנתי. יש לך זיכרונות ממקווה? את הלכת? אנחנו, זה לא היה מקווה כמו שיש פה. זה מקום שהמים זורם, והכלה או מי שכאילו אחרי מחזור, זה טובלת שם. מה הם זורמים איפה? הולכים בטבע כאילו? כן. גם כביסות היינו עושים שם. ומתי הולכים? בשביל הכביסות היינו הולכים ב4 בבוקר, אז אתה רואה מישהו עוברת, אז היא אומרת לה, תתפסי לי מקום על ידך. והיא הייתה תופסת, יוצאים ביחד. זה לא היה רחוק מהשכונה? קצת, לא רחוק, אבל ברגל. כל אחד שם את זה על הראש והולך. זה היה תקופה אחרת לגמרי. את לא שומעת מחלות, את לא שומעת. זה משהו. הבנתי. אתם הייתם הולכים לקברי צדיקים, הילולות? כן. היה לנו סעודת יתרו, היינו הולכים, אבל זה נוסעים. יש מישהו שעושה כאילו אוטובוס, וזה סכומים קטנים מאוד. אז הוא עושה שם ארוחה והכל. למה? כנראה הוא היה עיוור, והוא אמר כאילו לקבר, אמר לו אם כאילו יבריא ואחרי הניתוח והכל, הוא יעשה לו כל שנה. היה עושה אוטובוסים וכולם הולכים. לאן הייתם נוסעים, את זוכרת? זה רחוק כאילו מהמקום, כן. כמעט שעה בדרך. תזכירי לנו איפה נולדת, איפה גרת? אני נולדתי בגבסה. גבסה. והייתי שם עד גיל 10. וכמה ימים נגיד נמשכה ההילולה? יום אחד. יום אחד וחוזרים? כן, הולכים בבוקר, חוזרים בערב. הבנתי. אז היא מכינה שם ארוחות ודברים, וקפה בבוקר והכל. הבנתי. ואני גם הבנתי שהיה מוהל ושוחט במשפחה, נכון? כן. חמי היה מוהל ושוחט. את יכולה לספר לנו קצת? זה קצת, אני לא מכירה הרבה, אבל אני יודעת שהוא היה מוהל ושוחט. בסדר גמור. עכשיו אני רוצה לשאול אותך,
על הקשר עם השכנים הלא יהודים, אם זה צרפתים ואם זה ערבים. איך היו היחסים? צרפתים לא, לא אבל היה קשר. ערבים היו לנו הרבה חברים. הרבה חברים. כן. אבא שלי, אמרתי לך, הוא היה סוכן וזה, אז הוא מכיר את כולם. ואנחנו היינו הולכים אליהם הביתה, הם באים אלינו, בסוכות למשל. כל הדקלים והתמרים והרימונים והכל, הם היו מביאים לנו עד לבית. אז אולי באמת עכשיו תספרי לנו יותר על הסיפור של אבא כשהגרמנים הגיעו. כן, אני יודעת שהיינו ישנים, ואבא שלי העיר אותנו, וזהו, מצאתי אחד גבוה בכמעט 2 מטר, השני היה מגיע לו עד לכתף. וכאילו שאלו אותו, אני לא הבנתי מה שאלו אותו, אבל אחר כך עם הלחפה כזאתי, אז חנקו אותו, אז הוא ירד על 4. ומיד לא קמה על הרגליים. ואבא שלח אותך לשכן, נכון? כן, לקח את הזהב של אמא ושל אשתו הראשונה. תספרי לנו על זה. זה כל מה שאני זוכרת. לקחתי לא שקית, את הציפה של הכרית, לקחתי אותו אליו, אמרתי לו, אבא נתן לך את זה. אז אבא נתן לך ציפה שכרית שכיסתה המון זהב, נכון? כן, בתוך הציפית. והוא אמר לך ללכת לשכן? כן. היינו נכנסים אליו הביתה, הוא היה בא אלינו הביתה, אשתו, הילדים, כולם. כאילו זה יותר משכן. ואחר כך, אחרי המלחמה, הוא אמר, אני לא ראיתי ולא לקחתי. את ידעת מה סחבת? אז את הבנת? שיש שם לא, זהב? לא, אני יודעת שזה זהב, אבל מה יש בפנים אני לא יודעת. אז את הגעת לשכן, ומה את אומרת לו? אמרתי לו, אבא נתן לך את זה. וזהו. ומתי באתם לבקש את זה בחזרה? אחרי המלחמה. לא, אני הלכתי, אבא שלי הלך אליו. אמר לו, אתה יכול להחזיר לי את זה. אמר לו, אני לא ראיתי ולא שמעתי. חצי ציפית הייתה מלאה, אני בקושי זרתי אותה. ובגלל מה שהגרמנים עשו לו, הוא חטף הוא שבץ? קיבל שבץ, כן, אבל פעם לא היו אומרים שבץ. כן. כן. והוא לא חזר לעצמו? לא, עד שהוא נפטר. הבנתי. אוקיי, אני רוצה לשאול רגע על השלטונות. למשל משטרה, היה לכם, פגשתם את השלטונות? פגשנו, אבל לעתים רחוקות מאוד, מאוד מאוד. אני למשל, שהייתי הולכת לבית ספר, יש לנו תחנה של משטרה, אז אני רואה את השוטרים עוברים ויוצאים. אבל לבתים ולא מגיעים לכל מיני דברים. תראי, לא היו אירועים מיוחדים גם כן בשביל שיבואו. וזהו. ואני רוצה לשאול, בעלך היה נגר, נכון? כן. וזה כבר שאתם גרים בתוניס. כן. אוקיי. אני הכרתי אותו בתוניס. בתוניס. הוא בא מגבס ואני מגוסה. הבנתי. והוא, הבנתי, היה צריך להגן על עצמו, נכון? כן, תמיד היה חוזר הביתה עם מברק מפה וסכין מפה. ויש לנו דלת, כאילו שהדלתות נפתחות ככה. כשהוא נכנס אז הוא עושה ככה לדלתות. יום אחד הוא בא והדלתות לא רצו, כאילו, זה נפתח, אבל לא לגמרי. אז הוא הוציא את הסכין וזה, והשני ברח, הערבי ברח. חיכו לו בנגריה? לא בנגריה, בבית. בבית? כן. וואו. ולא היה אף אחד בבית? היינו, אנחנו למעלה, זה קומה אחת. אז אנחנו היינו למעלה, והוא נכנס מהמדרגות. אין קומה ראשונה ושנייה, זה הקומה שהייתה. אתם ידעתם שיש מישהו בבית? אנחנו היינו כולנו בבית. כן. אז מתי שהוא עלה, הוא היה חיוור ורועד והכל. אז שאלתי אותו, מה קרה, מה קרה? אמר לי, יש איזה ערבי בכניסה. היה ערבי בכניסה. אני הייתי בת 20, פחות קצת. היינו נשואים כבר עם 2 ילדים. אז מיד,
המנהל העבודה שלו אמר לו, אתה יודע מה, בוא איתי לצרפת ותקבל מקום טוב ואוטו והכל. אמר לו, שום דבר. אם אני אעזוב טוניס זה לישראל. וכך היה. אז הייתה לכם הזדמנות לעבור לצרפת לצרפת היינו 24 שעות, בגלל שהבינו את האח שלו משותק. עוד רגע נדבר על זה, כן. אז אבל בעלך אמר לישראל. אמר, זהו, אם אני עוזר לטוניס, אז זה לישראל. ואחרי הפעם הזאת שהערבי נכנס לבית, הבנתם שזהו, שאתם רוצים ללכת כן, לשם. בדיוק. למחרת כבר הוא סידר את הניירות, ואבא שלו אומר לו, לא, עוד זה קורה פעם בכמה וזה. אמר לו, לא, אני רוצה לנסוע. אז הוא אמר לו, אתה צריך לקחת אחד מהאחים, היו לה 4 ילדים משותקים. אז אני לקחתי את הגדול. למה הגדול היה קשור לבעלי ממש. שהתחתנו, לפני שהתחתנו, אז כולם אומרים לו, עכשיו יש לו אישה וזה לא יפה והכל. אומר לו, עד שהתחתן. כאילו, הוא לא דיבר גם הוא. עד שעשה רו, ואחר כך אני לא ישן איתו. היה ישן איתו באותו מיטה. אז באמת... וכך היה. אני רוצה לשמוע יותר על הסיפור העלייה המאוד מעניין שלכם. הייתה לכם בעיה לעזוב, נכון? לא. בסוכנות בתוניס לא עשו לנו בעיות. למה גיסי היה עובד סוכנות. אז הוא סידר את הכל. כשהגענו למרסיי, זה היה בדרך השיחה עם גיסי ובעלי. אז אמר לו, תגיד לי, איפה אתם? אז הוא אמר לו, אנחנו בדרך למרסיי. אז אמר לו, העיקר שעזבתם את הטריטוריה, אולי איך אומרים את זה, כאילו, אתם כבר בדרך הנכונה. אז שהגענו כבר, לא יכלו להחזיר אותנו. ואתם אמרתם, נכון, שאתם הולכים לטפל, שאתם בילד. צריכים ללכת למרסיי? כן. אז תספרי לנו קצת על זה. זהו, כשעלינו, למה כולם היו ערבים שם מהסוכנות וכל הדברים, אז הוא אמר, למה אתם נוסעים? מה רע לכם? היה לנו איזה ערבי בכלל. הוא הכין לי את התבלינים ואת הדברים, הכל. אז הוא אומר לי, אביבה, תגידי, אתם נוסעים לישראל? אמרתי לו, לא, אנחנו נוסעים לצרפת, ומשם נראה. אז הוא אומר, טוב, אל תגידי לי את זה. הערב שבת אכל איתנו, לבית אכל איתנו, וביום ראשון אנחנו כבר טסנו, כאילו לא טסנו, התלגנו. ולא גיליתם לאף אחד? לא. לא הייתה אפשרות? לא. אתם הצלחתם למכור דברים, את המעט שנשאר? לא. הכל השארנו לחמותי, וזהו, חמי וחמותי. מה לקחתם איתכם במזוודות? נתנו לנו כמעט 9 קילו לקחת, הכל רק בגדים, הבינו. אבל מתי שבא גיסי, אז הביא לנו את הרהיטים ואת הזה. למרסיי? לא, לישראל ישר. אז אתם עזבתם ממש כמעט בלי כלום, בגדים? כלום, רק בגדים, כל אחד מזוודה. 100 שקל, 100 פרנק, זה הכל. את זוכרת את ההפלגה למרסיי? איך היא עברה? בדרך, הכינו את הנשמה שלנו. למה היינו למטה, והוא מסכן. אז בעלי אומר לי, בואי נעלי למעלה, כאילו, אולי תרגישי יותר טוב. אמרתי לו, לא, אני לא אעזוב את דידיה. דידיה, זה קוראים לו גיצי. אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, אני אשאר איתו, ואת תעלה עם הילדים. אמרתי לו, לא, אתה תעלה למעלה עם הילדים, ואני נשארת איתו. מה שיקרה, יקרה לנו ביחד. תראה, הבאתי אותו על אחריותי, זה לא יכולה לעזוב אותו. היה ילד גדול. כמעט היה בן 40, משהו כזה, 30. עכשיו, אני הבנתי שבעצם אתם ברחתם, אתם לא יכלתם לספר לאן אתם רוצים ללכת? לא, כולם יודעים שאנחנו כאילו לא הולכים לצרפת. כן. אף אחד לא ידע, חוץ מהמשפחה, כאילו. והבנתי שבשלב מסוים הלשינו, נכון? גילו לרשויות בתוניסיה? לא בדיוק, אבל שאלו איפה אנחנו, וגיסי נכנס ללחץ, אז הוא אמר להם, הם נסעו לקחו את ידידיה, קוראים לו ידידיה גיסי.
לקחו את ידידיה לצרפת בשביל לטפל. אז זה חלק ימין, חלק לא. אתם הייתם צריכים לשלם שוחד בשביל לצאת למסע הזה? לא, לא. שלנו, גיסי עובד בסוכנות, אני לא יודעת איך הוא סידר את זה. אז הוא הפלג. בגלל זה אנחנו הגענו יום חמישי בבוקר, ויום ראשון, כאילו הגענו, לא יום ראשון, יום שישי הגענו למרסיי, עשינו שבת שמה, יום ראשון בעלי סידר את כל הניירת, צריך להחליף ניירת, צריך תמונות, צריך כל מיני, אמר להם הכל על חשבוני, בעלי, אמר להם הכל על חשבוני, לקחנו מונית והתחלנו, הלכנו לצלם, הלכנו לזה, הבינו כמה שאישורים והכל. ויום ראשון על הבוקר בשעה 7 הפלגנו לישראל. וכמה זמן אתם הייתם במרסיי, את זוכרת? 24 שעות. 24 שעות. הגענו יום חמישי לקראת הצהריים, יום שישי היינו שם, שבת, יום ראשון בבוקר, 48 כמעט. פשוט אמרו לכם שנוסעים? מי אמר לנו? אחרי 24 שעות אמרו לכם שיש הפלגה לישראל, או שידעתם שאתם... לא, הוא סידר, סידר גיסי וגם בעלי. היו בקשר הדוק. ואתם הפלגתם לישראל? באונייה? באונייה. אבל היה תיאודור הרצל, זו הייתה הפלגה שנייה שלו. בכלל היה תענוג, לא רצינו לרדת מהאונייה. באמת? אז זה ממש הפוך מההפלגה. מה זה הפוך? מקצה לקצה. למה? מה היה בתיאודור הרצל? מה היה שם טוב? כאילו היה אוכל טוב. והיה הפלגה, לא הרגשנו בכלל שאנחנו בזה. והיינו עולים כל יום לבר למעלה, ובערב אנחנו יוצאים כאילו לבית קפה ולכל מיני דברים. זה היה משהו אחר לגמרי, בין הפלגה להפלגה, בין שמיים לארץ. מדהים. אנחנו עוד רגע נדבר באמת על ההגעה לישראל. אני רוצה לשאול לגבי ההורים שלך. הבנתי שלא רצו לאפשר להם לעלות, זה נכון? כן, בגלל שאמא שלי לבד, ועם אחי היה צעיר. אבל גיסי סידר והם באו איתנו. ולמה בעצם לא רצו שאמא ואחיך יעלו? בגלל שאחי היה יותר צעיר ואמא שלי מבוגרת. לא היו נותנים כמו עכשיו כל אחד מי שרוצה לבוא, דבר כזה. מבוגרים לא הולכים, חולים לא הולכים. אז גיסך ממש סידר את הכל. הציל את המשפחה, כן. יותר מפעם אחת. כן. אמרו כאילו, אולי אמא שלי תישאר, תבוא עם חמתי. אז אני אמרתי להם לא, אם אמא שלי לא נוסעת, אני לא נוסעת. וכך היה. היא הייתה לבד, ואח שלי הוא לא כל כך ילד טוב. כאילו, הוא היה אוהב לשחק, אוהב דברים כאלה. אז לא... אמרתי לו, אמא שלי זה אמא שלי. אז באמת סידר לנו את הכל, גיסי ועלתה איתנו. וכמה זמן אחריכם הם עלו? מי? חמותי. חמותי, אמא שלי באה איתנו. אבל חמותי ב-11 בעלה נפטר באותו זמן. אחרי 6 חודשים, או לא, פחות קצת. אנחנו הגענו אחרי פסח. והוא נפטר אחרי סוכות. אז לא הייתה ברירה. גם היא עלתה, עוד לא גמרה את ה-11 והיא עלתה עם הילדים וגיסי, הוא היה נשוי גם. והביאה 3 הילדים המשותקים איתה. 3 ילדים משותקים. היו 4, אני ליוויתי 1 והיא הביאה 3. סיפרת לנו על ההפלגה הנעימה. עכשיו תגידי לנו, אתם מגיעים לישראל, איפה אתם, איך הייתה הגעה לארץ? זהו, הגענו לארץ, הורידו אותנו, כאילו האוטובוס הגיע למשק העזר, הם רצו שניסע לחיפה, לא יודעת איפה. בעלי תפס, אמר להם שום דבר, אני רוצה רק באר שבע. אז לקחו אותנו למשק העזר, שעכשיו נובינוי. ואתם ירדתם במחנה שער עלייה בחיפה? לא. מאיפה? רק רצו שאנחנו נרד שם.
אבל בעלי, הדודים שלו היו כולם פה. הוא לא רצה, אמר להם שום דבר, אני רוצה רק באר שבע. אז הורידו אותנו בנובנוי, וזה. אז רצו להוריד אותנו, אבל בעלי אמר להם שום דבר, אני לא יורד במעברה. אז לא הייתה לו ברירה. זה של עמידר היה בן דוד שלו. אז הוא אמר לו, דדון, תרד. אחרי חודש, חודשיים תקבל שיקום. אז הוא ראה אותו, לא הייתה לו ברירה. אז ירדנו, זה היה בערב, יום חמישי. חושך מצרים, לא ראינו כלום. וירדנו. היו מיטות במעברה. ישנו על מיטות ברזל, מזרונים מקש, לא מזרונים, וזה. אבל לא הייתה ברירה. אז באמת, אבל הוא, כאילו, ביום שישי באו מהמשפחה שלו, לקחו אותנו לשבת. אמרתי להם, אני לא עוזבת בגלל שאמא שלי ואח שלי. אז דוד שלו אומר לי, גם אמא שלך ואח שלך, שכולכם אתם עושים שבת אצלי. אז באמת הייתה שבת מיוחדת במינה. כולם היו, חוץ מאלה של המושב, כולם דתיים. היה שבת כל היום, מהבוקר שחזרו מבית הכנסת עד הלילה. ואנשים מבקרים ובאים, היה נחמד מאוד דווקא, שבת הייתה טובה מאוד. וזהו, אחר כך, מאותו יום, למחרת יום ראשון, באו לקחו אותנו, ממוצאי שבת, באו לקחו אותנו במשאית, והיינו במושב אצל הסבתא שלו. אז אני רק רוצה להבין שהבנתי, אתם התחלתם בנבנוי? כן. אוקיי, במעברה. מעברה. אוקיי, וממש אחרי קצת זמן לקחו אתכם לאן? עשינו שבת בבאר שבע, אצל הדוד של בעלי, ולמחרת, לא, מוצאי שבת, בא אחד קרוב שלו, גם כן בן דוד שלו, לקחו אותנו למושב שרשרת. שרשרת? כן. ואיך, מה היה לכם במושב שרשרת? בית? הייתה, איפה לא, ישבתם? היינו אצל הסבתא שלו. אז הייתם בבית? בבית, כן, בטח. היה חדר ומטבח, אבל היינו כולנו. הייתה היא והבן שלה רווק, הסבתא, ואנחנו. ואת עלית עם שני ילדים, נכון? שני ילדים. קטנים מאוד. הגדול בן 3 והשרה בת שנה וחודש. והיה איזה, ריססו אתכם במשהו? לא הסכים, בעלי לא הסכים לכלום. אמרו לו, הדודים שלו, האחים שלו, אמרו לו שככה וככה, אמר להם, שום דבר, אף אחד לא יעשה לי כלום. ולא קיבלנו כלום. אז הוא התעקש והצליח לקבל מה שהוא רוצה בעצם? כן, כן. יפה, יפה מאוד. הוא עקשן מאוד בכל דבר, זה לא חדש. כמה זמן הייתם במושב שרשרת? כמעט שנה. למה? הוא היה כאילו הולך, נוסע כל יום, אולי פעם בשבוע. היו לילות שישן על ספסל של התחנה, בשביל להביא את האמא שלו והאחים שלו. היה זה רץ. והדודים שלו, לא הדודים, כאילו הבעל של הדודה, הם היו עשירים ויש להם מילה במושב והכל. אז הלכו איתו ואמרו להם שאנחנו נקבל אותם, המשפחה הזאת. אז שהביאו אותם מתונס, חמתי והילדים המשותקים והילדים הבריאים, אז נסעו כאילו ישר למושב, לא הורידו אותם אפילו בבאר שבע. ואחרי מושב שרשרת? אחרי מושב שרשרת, היו לי כאבי שיניים וזה, ערב שבת, אז באה חמתי, עשתה שבת אצלי, אז פרסנו לאיזה מעברה, כי הייתה קרובה אלינו. שמנו את הסבתא הגדולה, ושמנו את 3 הילדים המשותקים שם. אז שבאו מעמידר, לא יודעת מי אמר לו לעמידר, היה מישהו אחר, זה לא הבן דוד שלהם. אז שהוא בא, הוא ראה אישה מבוגרת, כמעט הייתה בת 80, משהו יותר גדול, ו3 ילדים משותקים. אמר לה, למה פרסתם? לא, הכלה גירשה אותנו, כאילו אני גירשתי אותם מהבית. מעברה, זה לא בית.
אז לא הייתה ברירה, אמר לה, אתם יודעים מה? טוב, תבואו מחר, נסדר לכם את הניירות בשביל לקבל דירה. היא הייתה גרה כמעט כמה חודשים בדירה הזאת עם 3 הילדים החולים ו3 הילדים הבריאים. אחר כך עשינו כל מיני, לא יודעת מה בעלי עשה, קיבלה צריף, 2 כאילו, פתחה אחד על השני, הייתה גרה שם עד ש... ומתי עברתם לבאר שבע? מתי? אני באמת לא זוכרת. אמרתי לך, מה שהיה לפני... הבנתי. אז אני רוצה לשמוע באמת על מושב שרשרת, אם הייתם שם שנה. הייתי חוזרת פעם בשבוע לראות את המעברה, זה היה מפתח, בקושי פותחים אותו אפילו עם הרגל. אז הייתי פעם בשבוע באה לבאר שבע לבדוק את הבית שהכל בסדר וזה, וחוזרת. אני עושה קניות, אבל היה הכל היה טוב, היה שקט, היה... אין, היינו יוצאת בשביל לקחת אוטובוס בלילה. אף אחד לא מדבר איתך, אף אחד לא... שונה ממה שהיה בתוניסיה, שלא רצו שתצא מהבית. לא, חוץ מתוניסיה, גם פה, על מה שיש אחרי זה, בכלל... איך הייתה ההתרשמות הראשונה שלך מישראל, כשאת יורדת מה... תראה, אני באתי עם אמא שלי גם ואחי, וברוך השם, הם קיבלו מעברה, אנחנו קיבלנו מעברה, ואחר כך שבאה חמתי היא קיבלה 2, היה בסדר גמור. ושם הוא עשה כאילו מחסן בשביל הנגרות, הוא היה נגר גם. עשה מחסן בשביל הנגרות, והיה לנו ממש גינה יפה מאוד. הבאתי זרעים מחוץ לארץ, הייתה גינה ירוקה, כל הפירות וכל הירקות. גידלתי תרנגולות, והסבתא נתנה לי כאילו 2 תרנגולות ונתנה לי כמה ביצים. אז שמתי אותם והתפתחו, זה היה ממש יפה. אם היו נותנים לי, הייתי גרה עד עכשיו שם. יפה. אבל עכשיו זה נהיה, משקי עזר זה עולם ומלואו. אז בעלך מצא עבודה מהר. לא, הוא היה נהג, בטח היה. אז היית אומרת שהיה לכם מספיק כסף? תראה, לפני זה לא. לא, בהתחלה הוא היה עובד עם נהג, ואחר כך עבד בריצוף, לא מרצפות כאלה, של בטון כאלה. אז היה באמת מסכן חוזר, האצבעות שרופות, הייתי עושה לו כפפות לכל אצבע לבד. ואחרי זה הוא התחיל לחזור לנגרות בעצם? לא, הוא לא חזר לנגרות, תמיד היה נהג. נהג, הבנתי. עבד בתנובה, עבד אצל אנשים, עבד בכל מיני מקומות. ומה את עשית חוץ מלגדל את הילדים? לא, הילדים, לא עשיתי כלום. אתם למדתם עברית בישראל? אולפן? כן. שניכם? כן. בערבים? בערבים, כן. אז הוא היה עובד כל היום, את היית מגדלת את הילדים, ובערב הולכים ללמוד באולפן? כן. פעמיים בשבוע. מי היו החברים בישראל? הכרתם אנשים? היו השכנים. במעברה? כן, במעברה, כן. הבנתי. היו חברויות טובות? טובות, כולם היו טובות, באמת כולם. אנשים שהם לא טוניסאים? לא, הם טוניסאים. טוניסאים. כן. והיו מרוקאים גם. מרוקאים? הבנתי. וכולם, כל אחד מכיר את השני, ועוזרים, הם היו באמת כאילו משפחה אחת. יפה. אז החוויה שלך בישראל הייתה חוויה טובה בעיקר. כן. גם בעלי היה מבסוט מאוד שהוא הגיע ומצא שכנים טובים ומשפחה שלו, והיה ממש כיף. לא הרגשתם שמקפחים אתכם? לא. לא יודעת אולי בעלי, אבל אני לא הרגשתי. היה לי ממש בית יפה, גינה ענקית, והיה בה הכל. לפעמים הירקות אני לא קונה מהשוק. ואני רוצה לחזור רגע אחורה. את סיפרת שהסיבה לעלייה בסופו של דבר הייתה אותו מפגש
עם הערבי שחיכה בבית. נכון. אבל איך היה היחס לציונות במשפחה, את ובעלך, מה חשבו על הציונות, על מדינת ישראל? לא, איפה? זה היה חלום שלו. זה היה חלום שלו. אמר, אם אני אלך, אני אעזוב את תוניס לישראל. היו ארגונים ציוניים שהגיעו, שליחים, לתוניס? כן, יש כאלה לפעמים באים. כן. איפה הם היו פוגשים אתכם? בגיסי היה מביא אותם לבית. למשל בברית של הבן, זה היה ביום, ובאו כל אלה של הסוכנות, באו, אכלו איתנו צהריים ביום הברית. יפה. לא, ואנחנו מכירים אותם מתוניס. הבנתי. וזה היה צריך להסתיר את המפגשים האלה, או ש... לא, לא, לא. באים לבקר, באים זה, באים. לא, זה משהו אחר לגמרי היה. הבנתי. ואת סיפרת קצת על הכרזת העצמאות, שהיה לכם חגיגי. כן, חמי זיכרונו לברכה נכנס לחדר, רדיו דלוק, ומבסוט, וכל פעם שאומרים משהו, הוא אומר, היי! לא, היה באמת יפה. ועשיתם איזה ארוחה אחרי שהכריזו? כן, בטח, אותו יום עשינו על האש וזה. ולא היה פחד ככה לחגוג ולשמוח? לא, בתוך הבית אף אחד לא. לא, אין לנו שכנים. כאילו, כל אחד במעברה שלו, בבית שלו. אז לא חשתם סכנה בגלל לא, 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 בכלל לא. בסדר. היה לנו כאילו שכנים למעלה, אבל יהודים כולם. ואנחנו גרנו למטה, אני וחמתי גרנו למטה. היא היה לה שני חדרים, אחד בתוך חדר והשני גם חדר, ואני היה לי חדר גדול. עשיתי פינת אוכל ומיטה. אני רוצה לשאול אותך אם את זוכרת קצת פתגמים או קללות מעניינות, שירים? לא. לא. בסדר גמור. אז אנחנו לקראת סוף הרעיון, ואני רוצה לשאול אותך, עכשיו אחרי שסיפרת את הסיפור שלך, מה המסר שלך לדורות הבאים? מה את רוצה שיזכרו מהסיפור הזה שלך? מה הכי חשוב לך להעביר הלאה? לנכדים, לילדים? הנכדים עד עכשיו, כל פעם שהם מבית ספר מבקשים ככה, בשביל, לא זוכרת איזה משהו, אז הייתי באים, סבתא תגידי לנו איפה היית, מה עשית, וזה, אז אני מספרת להם, כמעט כולם שיהיו בריאים, כולם יש להם אותו סיפור. אז מה הסיפור הכי חשוב? מהחיים המעניינים שלך? מה הכי חשוב שהיית רוצה לספר לאנשים? תראה, העלייה הייתה נחמדה מאוד, ולא היה לנו קשה, אבל לא הרגשנו. לא הרגשנו. כולם היו מסביב וכולם, זה היה ממש. ונולדו לי עוד שני ילדים פה, בת ובן. וברוך השם, כאילו לא... היה לי קשה בשביל לקבל את השיכון, אבל איך אומרים, התפגרנו. וככה אני שואל, על איזה שיעור לחיים שאת יכולה לתת למישהו עכשיו, אחרי כל מה שחווית, מה חשוב בחיים בעצם? תראה, חשוב להיות פה. זה הערך שלנו וזה שלנו, אין סוף לזה. אבל יותר מזה, גידלתי 4 ילדים, במעברה, היה לנו בקושי 2 חדרים, וגדלו. הייתי פותחת מיטות בלילה, ביום מרימה אותם. והיה כיף, היה כיף, אפילו שזה היה קשה והכל, אבל היה באמת כיף. נראה לי שאת פשוט הסתדרת עם מה שהחיים נתנו לך. כן. אפשר לומר? כן. כל הקשיים והכל. אפילו בעלי, אני אומרת לך, היה מתי שעבד עם הבלטות, היה חוזר עם האצבעות ככה, עם דם והכל. והייתי לוקח את הגרביים, בגלל שהגרביים אי אפשר להשתמש בהם גם למחרת, אז לוקח את העליון של הגרביים, והייתי עושה לו כפפות ככה לכל אצבע. והיה בסדר. והחיים ממשיכים. החיים ממשיכים, היו לו הרבה חברים, השכונה,
וכולם דדון, מי שיולדת, לוקחים, כאילו, באים אליו, לקחת אותם לבית חולים. יש לי חברים עד עכשיו, יש לנו חברים, שבאו, הגיעו יום חמישי, ואנשים דתיים מאוד מאוד מאוד. הנכדה לא הרגישה טוב, אז שאל מישהו, אחד מהמשטרה גר על ידינו, אז אמרו לו, מה עושים עכשיו? אמבולנס, אין לנו טלפון, אין לנו כלום. אז אמרו לו, בוא, אני אקח אותך לדדון, הוא יעזור לך. באמת, זיכרונם לברכה כולם. הוא בא והעיר אותנו, זה היה ערב שבת. אמר לו, דדון, יש לי בקשה, אתה יכול לקחת את הילדה לבית חולים? אמר לו, בטח. קם, הלך איתם, ונשאר איתם. אז בא האבא, אומר לו, אתה יודע מה? תלך אתה, ואנחנו נחזור במוצאי שבת. הם היו דתיים מאוד. אז אומר לו, לא, אני לא אעזוב אתכם. נראה, אם הילדה נשארת, אתה נשאר איתה. אם לא, אנחנו חוזרים ביחד. והחזיר אותם, וזה היה להם כאילו יום ראשון או יום שני, אחרי זה היה סוכות. והזמין אותם לסוכה. עד עכשיו, הנכדים והילדים, עד עכשיו הם בקשר, כאילו, אני פוגשת אותם, והיו בהלוויה שלו, היו בשנה, היו הכל. איזה יופי. כן. לא, תראה, היה לו שם מעולה, כולם מכירים אותו, והוא היה עוזר לכל אחד. מי שבא ומבקש עזרה, היה פעם שעזר למישהי ללכת ללדת, הוא לא זוכרת מה, וכאילו נסע עם האוטו של העבודה. אז בא הבחור, אומר לו, לא, אני לא רוצה שתיסע לי עם האוטו בשבת. אמר לו, אני רוצה לראות אותך עם אישה יולדת או ילדה חולה, ואתה לא תיקח אותה. אני לקחתי, אתה רוצה לקחת את האוטו, תיקח. לא, הוא היה יותר מדי. ואני אומרת לו, מה, זה לא שלך, זה לא מעניין אותי. וזה גם בזמן שהוא היה עובד קשה. כן, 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 כל הזמן. הוא עובד קשה ועוזר לאנשים במעט זמן שיש. כן, ולא היה לנו אוטובוס במשקי עזר. יום אחד היה לוקח כל יום את הפועלים, את הבנים והבנות, נסע עד לעיר. אז יום אחד היה בחופש, כן, הוא לא הלך לעבודה. אז האנשים כולם בעבודה אומרים להם, למה לא באתם? אמר לו, הנהג שלכם לא הגיע. הם חשבו שהוא הנהג שלהם. התרגלו. כן, באים כל יום המשאית מלאה, מלאה. כן, אז יום אחד לא יודעת למה הוא לקח חופש, ששאלו אותו, אמר להם, לא, המשאית שלכם לא הגיעה היום. לא, הוא עשה המון דברים טובים. היה גם פעם אחת מישהו רצה לעשות בר מצווה ואין לו. אז בא חנניה מעולם, זה עולם, יש להם ארגמן. אז הוא אומר לו, למה לא, כאילו, הוא אמר להם, הוא אמר לנהג, לשני, הארגמן, הוא אומר לו, תראה, יש בר מצווה, ואני רוצה לעשות את הבר מצווה, ומה אתה יכול לעשות? אמר לו, חצי. מה שתיתן אני נותן. וככה היה. על זה לא שמעתי רק אחרי שהוא נפטר. באמת. באמת לא שמעתי. שבא, זה חנניה מארגמן, אז הוא אומר לי, את יודעת, הוא עשה את דבר כאן. כאילו, באמת אף פעם לא סיפר לי. איזה יופי. לא, הוא עשה הרבה דברים טובים, באמת. אין מה לעשות. זה דרך העולם.